כשהודיעו לנו שהולכת להיות השתלת כבד, נשארנו מחלון של זמן מאוד מוגבל, ואז אמרנו, נעשה טיול בר מצווה. אני ידעתי הרי כל הזמן מה קורה. ידעתי מה זה הטיול הזה, וידעתי למה אני נותן לו את הכל בלי הגבלה. ידעתי כרת מה אנחנו הולכים. זה היה מאוד קשה בשבילי. אבל הוא לא ידע. הוא נהנה מהטיול הזה נטו. בלי השתלה מעל הראש. רן, נו סברין את חמודה. מעבר בשבילך. ורן, אני מקבל את הכליה שלך. לא תשתק. חלפה הרוח, בוא תניח יומך על כתפיי. תחוס בידי. אחרי הייתי רוצה להיות עם הילדה, ללכת לטייל איתה, לרוץ איתה, לשחק איתה, לרקוד איתה. וזהו, שיהיה לי כוח. תודה, תודה. תתני לי את מרנשי כאן. את מודעת לזה שהפתרון בא מהסון. כאילו, אחד צריך למות כדי שהשני יקבל חיים. מחשבה של זה היא מטורפת. אפשר לנצח הכל. אמרתי לך את זה, נכון?